התחלנו את הפסקה השלישית, עלינו לדעת, נכון? חלפו כבר שבועיים מאז השיעור הקודם. עלינו לדעת, פסקה שלישית. מי שחסר לו דף, לכולם יש את הדף, אינטרס. עלינו לדעת שמצד הגזע הטהור שלנו, אני מדלג מקף למקף, מצד האופי הפרטי הזה המיוחד לנו, ונלמדים גם במצב הדברים הכלליים לאות ומופת לעולם, שנשמור יפה את סגולתנו, ונודע בגויים זרעם ותצאם בתוך העמים וכל הרם יקירום, כי הם זרע בערך השם. כלומר, ודאי שיש לנו מה להוסיף בפסיפס הכללי של האנושות, בדברים המיוחדים לעם ישראל, מצוות. בזה אנחנו תורמים החלק הפרטי שלנו, לא משמשים כדגם לחיקוי, כי אומות העולם לא נצטוו במצוות. אבל אנחנו מוסיפים, תורמים, בזה שיש עם ישראל, יש אומות העולם, בזה אנחנו משלימים את הפאזל של העמים. אבל ישנם דברים שאנחנו יכולים משמש כדוגמה לאומות העולם. מה זה נקרא? זה הדברים הכלליים. מה זה דברים כלליים? דברים כלליים זה אמונה בקדוש ברוך הוא. דברים כלליים זה מוסר. דברים כלליים זה מידות. דברים שמשותפים לנו לאומות העולם. שבע מצוות בני נוח. אנחנו נצטווינו, גם בני נוח נצטוו. יש אולי הבדלים בשבע מצוות בני נוח, שאנחנו מצווים אותם מצוות לבין אומות העולם. אומר הרב, מצד האופי הפרטי הזה המיוחד לנו, הננו עומדים גם בדברים, במצב הדברים הכלליים, מאות ומופת לעולם. מוסריות, צדק, נאמנות משפחתית. על כך נאמר, ונודע בגויים זרעם וצאצאים בתוך העמים. כל ראיהם יכירום כי הם זרע בך השם. מה הם יכירו? רואים אותנו, לא יודע, שומרים מצוות, זה לא אומר כלום לאומות העולם. מה שאומר לאומות העולם זה קשה, אנחנו שומרים על דברים כלליים. וכאן מוסיף הרב דבר נפלא מאוד. על כן, בשעה שהמידות הטובות הכלליות והדעות הטהורות שנתפשטו מעט מאור ישראל בהרבה מן העמים, כשנופלות ושוקעות, אלינו להחזיק בהם ביתר שאת לתרם מזה ככם. עומד היהודי בתקופת הרב, לפני 100 שנה ויותר. הוא רואה שהעולם נהיה יותר ויותר אתאיסטי. היהודים תמיד אוהבים להיות בחוד התרבות האנושית. אז אומרים, הבשורה של האנושות זה אתאיזם, להשתחרר מכל הדת, זאת הבשורה, להיות אדם חופשי, לחשוב באופן עצמאי. אני חושב שפעם אחת אמרתי לכם שהייתי באיזה ספר, שאמרו ספר תפיסה דרוויניסטית בסוגיות של תרבות והתפתחות הדת. אמר בעולם הקדמון, האמונה הייתה פוליאיסטית, פוליאיסטית הכוונה ריבוי אלים. אחר כך הנשות התקדמה, מונותאיזם, אל אחד. אחר כך הנשות התקדמה עוד יותר, אתאיזם, אין בכלל אל. אז היהודי אומר, הנה, אני רוצה להיות כמו כולם. אומר הרב, אתה רוצה להיות כמו כולם? הרי אנחנו צריכים לשמש כדגם לחיקוי. לנו נשמע לתרום לאנושות. להפך, לא שתצטרך לחכות את אומות העולם. שאנחנו צריכים ללכת על פי העצמיות שלנו, על פי מה שמתאים לנו, על פי הרוח הרוחנית שתואמת לנפשנו, ובזה נשמש דוגמה לאומות העולם. ועד רבה, בוא נקרא עוד שוב. בשעה שהמידות הטובות הכלליות והדעות הטהורות שנתפשטו מעט מאור ישראל. מה זה? הדעות הטהורות שנתפשטו מעט מאור ישראל, זה האמונה. המידות הטובות, זה דרך ארץ, זה מוסר. עם ישראל הנחיל לאנושות את המוסר ואת האמונה.
זה יתפשט מעט מאור ישראל בהרבה מן האומות. כשעכשיו הכל שוקע ונופל אצל אומות העולם, האמונה קורסת, המוסר קורס, אז אנחנו, יש לנו אחריות, והאחריות הזאת זה להחזיק בהם ביתר שאת, לתארם ולזכחן, כדי שהאנושות תוכל ללמוד מאיתנו. במקום ללכת אחריהם, אנחנו צריכים לדאוג לשמר את המוסר, לשמר את האמונה, ולשמש מגדל אור לאנושות. תסתכלו בנספחים עמוד 4. מאמר שנקרא מהות הכפירה. אתאיזם, הכפירה, זה אתאיזם. למה אנשים כופרים? ישנם מדעים שהם נחוצים ונדרשים מאוד לאדם. ישנם כאלה שאינם נחוצים לו הרבה, או שאינם תופסים אצלו מקום כלל. אבל מיעוטה שתפיסת המקום אינה נוגע כלל לעצם המבוקש המדעי מצידו אובייקטיבי. יש דבר שאולי לא מעניין אף אחד, אבל זה לא אומר שהוא לא. שבחינה אובייקטיבית זה לא דבר שהוא בעל ערך. ואין להביא מזה ראיה על גדולת או פחיתות הערך של המבוקש המדעי כשל עצמו. כלומר זה לא משנה מבחינה מדעית. כלומר, אדם יגיד, תשמע, מה אכפת לי אם יש ונוס או אין ונוס, אם יש כוכב זה או אין כוכב זה, מה אלף כמיני, מה אני הולך בבוקר לעבודה, חוזר מהעבודה, אכפת לי אם יש ונוס או אין ונוס? אחד יגיד, תשמע, נחלקו קדמונים, אם כדור הארץ סובב סביב השמש, חמש סביב כדור הארץ, אחד יגיד, תשמע, מה אכפת לי? אני הולך לעבודה. סוף החודש מקבל שלוש, מה אכפת לי ככה או ככה? בסדר, זה לא אכפת לך, אין לך מזה נפקמין לכאורה למעשה. זה לא אומר שהסוגיה הזאת מבחינה אובייקטיבית היא לא סוגיה משמעותית. הנה הרב אומר את זה. למשל, אפשר מאוד שלא יתעניין האדם לדעת אם האמת היא כשיטת התכונה הישנה. תכונה הישנה הכוונה, תכונה זה אסטרונומיה, שסבר שאין כאן אלא כדור ארץ אחד העומד במרכז וגלגלים וכוכבים פותרים אותו. זה מה שהרמב"ם מתאר בהלכות יסודי התורה. או שמת כשיטת התכונה החדשה קופרניקוס וקפלר, שכדורנו רק אחד מרבבות אין מספר נקודות שמימיות המשוטטות במרחב אין קץ בין המון עולמות שהולכים וקלים ובין המון העולמים שהולכים ונוצרים. אבל מזה שאין הרבה בני אדם מתעניינים בחקירת העניינים האלה, אין ראיה שהחקירות אין קלי ערך המה, או שכל אחד ינחזיר בשיטה זו או בשיטה אחרת. אבל זאת אי אפשר לקחת, זאת אומרת אי אפשר להתעלם מכך שנחיצות הכרת האמת בעניינים האלה איננה כל כך מורגשת אצל האדם. זה לא נפקמינה לאדם. ועל כן אנו רואים שגם בעת אשר טעו בני אדם לפי מובנינו עתה להחזיק בשיטה האסטרומית הישנה, לא הזיקה טעות ליתר המחשבות ואורחות החיים. המשוררים שרו, הפילוסופים הגו, והחיים הלכו כדרכם. רידת להם תפיסה אסטרונומית מוטעת, זה ברור שזאת הייתה טעות קטסטרופלית, אבל זה לא השפיע על החיים. להפך, יש עניינים מדעיים שלפי השקפה השטחית אינם כל כך גדולים, ומכל מקום נוגעים לאדם לפנימיות חייו עד שהוא קשור בהם בכל כוחותיו, ובבלעדיהם אין חייו חיים. יש נושאים שהם שוליים מבחינה מדעית, אבל הם משפיעים על החיים ולכן הם מעסיקים את בני האדם. מה הוא רוצה עכשיו לומר בכל זה? הנה, כל עניין מדעי שמאיזו סיבה אין לו דרישה אצל בני אדם, ואי הדרישה הגיעה לידי מדרגה גדולה, הוא נחשב כאילו אינו. נושא שלא מעניין את בני אדם, זה נחשב לא קיים, אכפת, לא קיים.
אוקיי. ובלשון הרגילה, יכול להתלבש בספרות, יקרא לזה שלילה והדר או כפירה. זאת אומרת, כפירה זה בעצם לא שזה מסקנה מדעית. כפירה זה לא מדע. כפירה, פירושו של דבר, זה לא רלוונטי לחיים שלי. זה נקרא כפירה. האם יש מלאכים או אין מלאכים? מה נפקא מינה? אז נפקא מינה, אז אין מלאכים. אני כופר במציאות האלוהית. זאת אומרת, זה לא המושג של כפירה, זה פירושו של דבר כל אדם שהיום אתאיסט. האם הוא בדק מבחינה מדעית שבאמת אין אלוקים? תשובה? לא. הוא פעם אחת בכלל חקר מבחינה מדעית או אין אלוקים? אבל אני לא מאמין באלוקים. מה פירוש של דבר שהוא לא מאמין באלוקים? אלוקים לא נכנס לחיים שלי. זה נקרא שהוא לא מאמין באלוקים. לא נכנס. מסתדר בלי זה. אני קם בבוקר, הולך לישון, המשוררים שרו, והפילוסופים הגו, והחיים הלכו כדרכן, בלי שאני מכניס באיזושהי אופן את נוכחות האל בתוך החיים שלי. זה נקרא כפירה. לכן הרב אומר, כל הכופרים שאומרים אין אלוהים, אין אלוהים, זה לא עניין מדעי. בלשון אחרי זה לא עניין אובייקטיבי, אלא זה עניין סובייקטיבי. אני, בחינתי, כאילו אין. יש, אין. זה לא משנה. וכך הוא העניין של ידיעת האלוקות. ועומק אני שמע האנושית גנוז הוא הגרעין שהוא מקור הניסות של האור הניסה שמוצא את נחלת החיים וסודה הנצרית. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, חלק גדול מן האנושות כמהה לאלוקים, מרגישה נוכחות אלוקית, מחפשת את אלוקים. גם הם לא שהם חקרו באופן מדעי והביאו 300 ראיות כמו רס"ג או כמו הרמב"ם מורה נבוכים שיש אלוקים. מרגישים שיש אלוקים. כי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים, אז הוא באופן טבעי מאמין באלוקים, מרגיש משהו שהוא קמה אליו. לכן ידעו מעולם בני אדם שהידיעה דבר האלוקות במובן המלא והטהור נוגעת להם מאוד. אנשים בעבר חשבו שסוגיית האלוקות זה דבר שהוא מאוד רלוונטי לחיים, משמעותי לחיים שלך. ולכן אמינו, אין לך עם שלא דרש אחרי ידיעה זו, תכף כשהגיע על ידי מידת התפתחות ידועה. ואין לך עם שהיא לא חדרה בו בדרכי חייו הרוחניים והמעשיים, כלומר אין לך עם שזה לא השפיע עליו. באו חלוצי הכפירה. מהו חלוצי הכפירה? שזה עניין אלוקי נוגע לאדם. זה בעצם מה שנראה. מה זה משנה? יש אלוקים אלוקים. מה זה משנה? אתה קם בבוקר, הולך לעבודה, אתה צריך להיות אדם מוסרי, בין אם יש אלוקים, בין אם אלוקים. אסור לרצוח, בין אם יש אלוקים, בין אלוקים. אסור לגנוב, בין אם יש אלוקים, בין אלוקים. אז מה אכפת לכם, יש אלוקים, אין אלוקים? בשביל לך להכניס כל הסיבוך הזה. זה סתם, אתה מכניס עז בתוך הבית. זרוק את העז ותחיה. מה זה, מה זה משנה לך? זה הטענה של חלוצי הכפירה. בעצם חלוצי הכפירה הם לא טענו טענות מדעיות אובייקטיביות שהכניסו את אלוקים במבחנה וראו שאין אלוקים בתוך המבחנה. לא. אלא אמרו, זה לא רלוונטי לחיים. באו חלוצי הכפירה ואמרו שאין עניין אלוקי נודע לאדם, כלל האדם. כי החיים יכולים ללכת כסדרם. בחומריותם, ברוחניותם, גם בשעה שיסיחו בני אדם מדעתם מכל העניינים וממה שייך להם. לכן ניסו חלוצי הכפירה, אחר, לא יודע, קאנט לא היה כופר, אבל הוא ניסה לבסס תפיסה מוסרית חילונית. עד אז כל התפיסות המוסריות היו קשורות לדתות. כל דת ודת היה לה נוסף לכל האמונות וכל הפולחן הדתי, היה איזה מכלול של הנהגות שקשורות לאתיקה. ברגע שהתחילה הכפירה, צריכים ליצור איזה מבנה מוסרי חילוני שלא מבוסס על אמונה באלוקים.
אז הנה אמרו, אפשר להיות מוסרים בלי אלוקים, אפשר להיות אדם יוזם בלי אלוקים, אפשר להיות אדם ישר בלי אלוקים, אפשר לחיות בלי אלוקים. אז בשביל מה אנחנו צריכים את האלוקים הזה? וממילא, אם אפשר להסתדר ולחיות טוב בלי אלוקים, ממילא ההתעניינות בזה הוא לדעתם עמל סותר וגם מזית. אתה משקיע בדבר שלא מסקדם אותך כלום. מה זה משקיע בדעת, משקיע בפולחן דתי, משקיע בתפילה, מה בשביל מה כל זה? אפשר לעשות, לחיות טוב גם בלי כל זה. אז בשביל מה לך כל זה? אתה טוחן מים. וכשנחדור לעמקי ההיסטוריה נכיר, כי זו הייתה באמת מגמתו של אפיקור. אפיקור זה אפיקורס, אפיקור היווני, ומזה יצאו כל תולדות והשיטות של מחזיקה כל הכופרים למיני. טוב. אז מה שקראנו עד עכשיו, זה בעצם הטענה של הרב קוק, מה שורש של הכפירה המודרנית? הכפירה המודרנית זה לא כפירה פילוסופית, אלא זה כפירה שאומרת, העולם הדתי אפשר להסתדר בלעדיו. אולי מסביר שבשעות משבר, אותו קויפר פתאום נהיה אומר שמה ישראל. כל עוד שהחיים כסדרם. אז הוא אפיקורס, הוא לא מאמין באלוקים. כאשר החבל כרוך סביב צווארו, פתאום שמה ישראל. כי פתאום הוא זקוק לאלוקים. פתאום אלוקים זו הכתובת היחידה במצב הזה. אז זה מרגילים. אצל הרבה אנשים, אצלנו גם כן. אדם יש לו שפעת. מה הוא עושה? הוא מוציא מהארון אקמול. השפעת מתגברת. הוא הולך לרופא. השפעת מחמירה עוד יותר. מושפז לבית חולים. אז זה משפיע עוד יותר. כל המשפחה טילים בכותל. למה אמרו טילים בכותל בהתחלה? כי בהתחלה אפשר להסתדר עם הדוקטור. כשכבר דוקטור לא מועיל, פתאום תפה שמי. אז חלו הרצאה כפירה, אמרו שבאופן כללי החיים יכולים להתנהל כסדרם בלי אמונה באלוקים. אז לשם מה אמונה באלוקים? עד כאן דברים, יש לך דפים? עד כאן דברים שהם חשובים, להסביר את מושג הכפירה, כך שתהיו בצבא תפגשו כופרים, אומר אני לא מאמין, אני לא מאמין אלוקים. אז אם תרצו לעשות תרגיל, תגידו לו, בסדר, אתה בטוח שאין אלוקים? תוכיח שאין אלוקים. טוב, אני יכול לטעון כלפיכם, תוכיח שיש אלוקים. אבל תדעו לכם שלהוכיח שאין, זה יותר קשה. איך אפשר להוכיח שאין? איך מוכיחים שאין? מסובך מאוד להוכיח שדבר איננו קיים. יש שיטה. השיטה היא להוכיח שיש משהו אחר. לדוגמה, יש לי כלי. איך אתה מוכיח שהכלי הזה הוא ריק? תשובה, אם הכלי הזה, הנפח שלו הפנימי, זה 50 סמק, ואתה מכניס בפנים 50 סמק מים, סימן שלפני כן הוא היה ריק. הוכחה של השלילה היא הדרך החיוב. תוכיח שאין אלוקים. תוכיח. איך הוא יכול להוכיח שאין אלוקים? יגיד לך היה שואה. אז יגיד לך שואה, עונש. מה יהיה? שאין אלוקים. אז אי אפשר להוכיח שאין אלוקים. אני חי טוב בלי אלוקים, אל בלבלים המוח עם אלוקים, זה כפייה. תראו, ואומר הרב,
אומר, לא רק ש, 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 ש... אני יכול להסתדר טוב עם אלוקים, אלא שהעיסוק באלוקים, זה מסבך את החיים. אמר לו סותר. מסבז המון אנרגיות על כלום, שום דבר. להיות מוסרי, אני מוכן להיות מוסרי גם בלי אלוקים. אז מה אתה, מה אני מרוויח בזה שיש אלוקים? מה זה נותן לחיים? תראו את הדתיים, כמה מושחתים, כמה מקולקלים, כולם גנבים וכו' וכו'. תראו, כל המלחמות זה בגלל מלחמות דת, איראן, עיראק, חמאס, לא היה דת. כולנו מנגנבים חומוס ודמשק. אולי. אבל יש דת. עכשיו תראו מה שאומר. אחרי שהרב אומר שהדת בעיני חלוצי הכפירה זה עמל סותר, כותב הרב משפט שצריכים לדבול לפני שקוראים אותו. אמנם מקצת אמת יש בדבר, זה אמיתי, זה באמת נכון. לפעמים הדת זה עמל סותר. הרבה בני אדם ישנם שמצד עצמות אופיים אין העניין אלוקי נוגע להם כלל, ואם ימשכו לחוג זה, כלומר לקבוצה הזאת שעוסקת בעניינים דתיים הרבה, משקיע הרבה על פי הרגל או מסורת המושפעת מסיבות מסובכות, יפסידו לעצמם יותר ממה שיועיל. השקעה שלהם בתחום הדתי תזיק להם. הם צריכים להוריד, להוריד את, את מפלס העוצמה הדתית. המפלס הדתי הגבוה שלהם הוא הרסני. דוגמאות? חמאס. דוגמה נוספת? דאש. דוגמה נוספת, חיזבאללה. דוגמה נוספת, דוגמה המשמעותית ביותר, כי חמאס זה סתם פירה אדם. זה לא, זה כלום. זה שום דבר. הדבר המשמעותי ביותר זה איראן. איראן, עד שלא לפני שעלו האייתולות למיניהם, חומייני וכל מיני כאלה, הייתה מדינה מערבית, מסגשגת, היא הייתה המדינה המערבית של המזרח התיכון. מאוד מפותחת, מאוד משוכללת. ואז השתלטו שם האייתולות למיניהם, וזה הפך להיות מדינה שיעית פונדמנטליסטית, ומאז היא מסובכת בתוך עצמה. אבל החמאס לא, החמאס זה תמיד פרה אדם. האיראנים מתייחסים לחמאסניקים, לתושבים של עזה, כמו זבל. הם מתייחסים להם כמו זבל, לכן הם שולחים אותם לכל לעשות כל מבצעי התאבדות. איראני לא מתאבד. ושולח את העזתים להתאבד. אבל איראן הייתה מדינה משגשגת בזמן השאה הפרסי. ומאז שהפכה להיות דתית, פונדמנטליסטית, היא מדשדשת. היא משקיעה המון אנרגיות על חשבון האזרחים שלה. והיא מלא שזה משטר שם, משטר טרור, משטר שמדכא את האזרחים. כבר מזמן היו מעיפים שם את כל העולם הדתי שיש שם. כי אנשים סובלים שם, לא רק בגלל המשטר, סובלים, אין מספיק אוכל, אין מספיק זה, אין מספיק זה, אין מספיק זה. כן. יש יהודים שכאילו הדבר הזה נגיע להם? אנחנו נגיע עוד מעט לזה, ליהודים. כרגע הרב אומר, יש אנשים כאלה, יש גם עמים כאלה. אז בואו נקרא את זה עוד פעם. אמנם, מקצת אמת יש בדבר, שלפעמים זה עמל סותר. זה עמל שהרסני. הרבה בני אדם ישנם שמצד עצמות אופיים, אין עניין אלוקים, נוגע להם כלל. צריכים להאמין. אבל לא הרבה. ואם משכו לחוג זה על פי הרגל ובמסורת המושפעת מסורת מסובכות, יפסידו לעצמם יותר ממה שיועילו.
בולט הוא בייחוד דבר זה במה שנוגע לקיבוצים חברתיים ידועים. קיבוצים חברתיים שלפעמים הם מאוד מאוד דתיים, פונדמנטליסטים, זה הרסני. הרסני. עכשיו אתם קצת מבינים יותר. הכפירה היא באמת באה להשתחרר מאותה הרסנות של הדתיות הקיצונית, שהיא הרסנית. הם באו להשתחרר מזה. ומה שעל פי יתרת מציאותה יהיה עניין הדתי נוגע לה, האם יש נאומה שהעולם הדתי משמעותי לה, אבל זה מתאים לה? כמעט שלא נראה. על כן, כל מה שהשתחררו עמים יותר מהיחס הרוחני, האמוני והמטאפיזי בכלל, יותר נעים ויותר נוח להם לפתח ושכלל את חייהם. היה בתקופה ההיא, מאות השנים האחרונות, שתי תהליכים. תהליכים של חילון עם תהליכים של גיבוש לאומיות. מה זה גיבוש לאומיות? ביטוי עצמי של אותה אומה. זה לאומיות. אנחנו רוצים לבטא את הייחוד, את הייחודיות שלנו בתור גזע, בתור עם. ויחד עם זה, שחרור מן הדף. זה היה שני תהליכים. חלק מן ההוגים של הלאומיות הישראלית חשבו שזה גם כן הולך ביחד. בשביל לאומיות ישראלית אתה צריך להיות לזנוח את הדת. כאילו זה או זה או זה. או דת או לאומיות. ראו את התהליך הזה אצל העמים. העמים היו דתיים, זוכרים, כל תקופת ימי הביניים, שלטון של הכמורה, האפיפיור, הוא שלט, גורמים דתיים שלטו, והעמים היו חלקם כבושים, לא יכלו לבטא את עצמם. בתקופת הרב יש התעוררות לאומית, עליית הלאומיות וירידה של הדת. אומר הרב, זה זה. הדת חנקה את העמים. השתחררו מן הדת, אפשר להם לבטא יותר את עצמם. הנה, על כן, שורה רביעית, על כן, כל מה שהשתחררו העמים יותר מהיחס הרוחני, האמוני והמטאפיזי, בכלל, יותר נוח להם לפטר שאתחיל את חייהם. כן? לא, לא צריך להבין למה, כי הוא מתייחס לנצרות בתוך הדת. מה? למה הוא מתייחס לנצרות בתור דת? לא דומה אלינו, מה זה? מה זה, לא דת? נצרות? סתם, זה שטויות. מה זה שטויות? מאמינים ב... לא יודעים מה... אנחנו לא מתייחסים לזה ברצינות. מה זה לא מדברים לזה בדבר של זה? אנשים, מאות בשנים האמינו בזה, זה דת. כך הם עובדים את אלוהים. לא, אבל זה לא דת נכונה. מה זה, מחפת לי דת נכונה, לא דת נכונה? מחפת לי דת נכונה, לא דת נכונה? זה יהיה העולם הדתי שלהם. אבל איך אפשר להשוות, אבל... אנחנו משווים? כן. למה? אם אנחנו לא משווים, מה זה משווים לא משווים? אותם חלוצים, אותם אנשים בתוך עם ישראל שדגלו בלאומיות וחשבו שבשביל לשחרר את הלאומיות צריכים להתרחק מדדת, אז אמרו אותו דבר שגם הדת זה שטויות, הדת היהודי זו שטויות. אם אתה קראת הספרים בהיסטוריה ומדברים על הדת יהודית נוצרית, ככה הם מכנים אותה, יהודית נוצרית. שפליף. עניין אחד. כך הם תופסים, כך היסטוריונים תופסים. מה זה משנה? מדברים... לא, אנחנו עכשיו... עכשיו השאלה שלנו... עכשיו השאלה שלנו זה לא האמת. הנוצרים חשבו שזאת האמת. עינו יהודים שיאמינו בנצרות מתוך אמונה שזאת האמת שלהם. כל המיסיונרים חושבים שזה האמת שלהם. עכשיו כל עם חושב שהאמת שלו היא האמת. אבל העולם בלי לדון אם זה אמת או לא אמת, כי כבר אמרנו אין דבר כזה להוכיח שיש אלוקים או אין אלוקים. נטשו את הדת,
התחילו להיות אתאיסטים. למה? כי הרגישו שהדת חונקת אותם. לא משנה אמת או לא אמת. זה לא היה סוגיה שזה אמת או לא אמת. הפסיקו להאמין באלוקים. אנחנו והנוצרים שותפים בזה שצריך להאמין באלוקים? הפסיקו להאמין באלוקים. אתאיזם. כלום. אין אלוקים. כי הייתה תחושה שהאמונה באלוקים לא מאפשרת להם להתפתח. עמד סותר. אתה משקיע בכל מיני דברים. אתה לשמחה שמחור בבוקר נחליט בישיבה שיש, לא יודע מה, יש איזה... נולד איליל חדש. כל הישיבה, איליל, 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 איליל. חצי מהיום אנחנו משקיעים באיליל, באיליל הזה. לא, מישהו, משוגעים האלה. מה הם עושים? בזבזים את החיים שלהם בעבלים. לא יכולים לפתח את עצמם, לא יכולים לתת ביטוי לעצמם. הם תקועים בדבר הזה. אז גם היהודים אמרו אותו דבר. זה תנועה עולמית. התחילו לומר, הנה, בשביל לפתח את הלאומיות הישראלית, מה צריכים לעשות? להשתחרר מדדיו. עוד זה, עוד זה. אומר אדם, יש רק עם אחד בתולדות האנושות, באנושות, שהדת, החיבור לאלוקים ועבודת השם, זה מתאים לרוח שלו. מתאים. זה לא משהו חיצוני שמעכב את ההתפתחות האישית. זה מה שאומר הרב. על כן, כן. או הנה. כי מעולף הוא, אני אסביר. אני אסביר את זה בהמשך. כי מעולף הוא הרבה הניסוץ האורה המלאה של האנושות, וכל כך רבות הן מעטפותיו, עד שהן מחשיכות יותר מהן שהן מהירות. הנקודה של חיבור לאלוקים, כל אחד יש בו צלם אלוקים, זה כל כך פנימי, כל כך נסתר, כל כך מודחק בפנים, שפעמים זה יותר מחשיך ממה שזה מאיר, יותר תורם, יותר מקלקל משאר תורם. הנקודה האחת, זאת אומרת הנקודה היחידה באנושות, שהטבעיות של הטבעייה האלוקית נמצאת בה בעצם רענותה ובהירותה, היא בישראל. כל יתר העמים, החיבור לאלוקים הוא כל כך מאורפל שכשהוא בא לידי ביטוי הוא מסבך את העניינים, לפעמים יותר מחשיך. בעם ישראל, הקישור לאלוקים זה קישור טבעי. יש הבדל, אחר כך נדבר אולי על יחידים. גוי גדול אשר לאלוקים קרובים אליו. המדע האלוקי והרגש האלוקי נוגעים אליו בכל מציאותו לכל חייו. לא יוכל עם ישראל רגע להשיח מהם, ממה? מהמדע האלוקי והרגש האלוקי, את דעתו. אי אפשר לו למצוא אושר בנקודה אחת מהחיים מבלעדו. ורק הוא יוכל להביא את האנושות כולה לעיני מדרגה זו. שתמצא גם היא את אושרה באותו הנצר ועוד שהגרעין היותר פנימי שעיקר נשמתה שואף אליו. אתם מבינים? עמים משתחררים מן הדעת כדי לחזור לעצמיות. אומר הרב, התנועה הזאת היא תנועה טובה. לא לחכות אותה באופן חיצוני, אלא חקרת אותה באופן פנימי. מה המגמה של התנועה הזאת? להשתחרר מן הדת כדי לחזור לעצמיות. גם עם ישראל צריך לחזור לעצמיות. אלא שיש הבדל, שאצל העמים העצמיות מנותקת מאלוקים, ובעם ישראל העצמיות מחוברת לאלוקים. לכן אם אתם רוצים לחכות את אומות העולם, אל תחכו אותם, הם מתרחקים מן הדת, גם אנחנו נתרחק מן הדת ונעבור ללאומיות. כי הלאומיות הישראלית היא בעצמה מחוברת לאלוקים. ולכן כשם שכל העמים רוצים לשוב לעצמם, כי גם אנחנו צריכים לשוב לעצמנו. לשוב לעצמנו זה דווקא לשוב אל האמונה, אל החיבור לאלוקים, כאומה. זה מה שאומר. לכן אפשר לראות את התהליכים שקורים אצל אומות העולם, להגיד זה לא נוגע אלינו. עוד הרבה זה נוגע אלינו. ומה זה נוגע אלינו? גם אנחנו צריכים לשוב אל העצמיות שלנו. רק העצמיות שלנו כאומה זה העצמיות שמחוברת לאלוקים. זה מה שאומר. וזה גם מה שכתוב, ראינו במאמר הדור.
בוא נחזור למאמר הדור ואחר כך נמשיך את הקטע הזה. מה ראינו במאמר הדור? שהרב אומר, על כן נקרא את מאמר הדור, את כמה שורות במאמר הדור, אחר כך נחזור. עמוד אחד, שורה פסקה אחרונה, שורה חמישית. על כן, תחילת השורה, על כן. עמוד אחד, פסקה שלישית, שורה חמישית. על כן. על כן, בשעה שהמידות הטובות הכלליות והדעות הטהורות שנתפשטו מעט מאור ישראל בהרבה מן העמים כשנופלות ושוקעות, כאשר האמונה שוקעת אצל העמים והעמים הופכים להיות אתאיסטים, עלינו להחזיק בהם ביתר שאת לתר המזרח כחם. אדרבה, אנחנו לא צריכים לחכות אותם, אלא אנחנו צריכים אדרבה להתחזק יותר באמונה. למה? זה להאמין כולם יכולים לפי המצב ההווה באנושות רק יחידים להיות מנסים במדרגת צדק, אבל הם עמד בשום אומה בעולם שהיה צדק חותמה ושהיושר האלוקי שאיפת היותר אדירה ופנימית, כי אם השם אלה אצל העמים רק יחידים כרגע יכולים להיות מחוברים לאלוקים, העמים לא, ולכן טבעי שהעמים מתרחקים מאלוקים ומחליפים את הדת בלאומיות, אבל אנחנו היחידים שהצדק חותמה, המוסר אלוקי חותם שלנו, היושר אלוקי, השאיפה יותר אדירה, עם השם אלה. אנחנו איננו מוצאים את עצמנו מצד טבע הלאומה, לאומנו, טבע האומה שלנו, כחפץ הניסה לצדק אלוקי שישלוט בקרנו בעולם, זהו אדיר חפצנו הכללי. נחזור למאמר מהות הכפירה. על כל עמוד 5, פסקה שנייה. על כל פנים, למדים אנו. שעל פי הכרה פסיכולוגית, נקרא בצדק את הנוחיות של העולם, מהצור של המדע והרגע שלו, כי בשם שלילה. מה שלילה זה עניין פסיכולוגי, זה לא עניין מדעי. הכפירה, התאיזם, זה עניין פסיכולוגי, זה לא עניין מדעי. יותר נוח לנו לכפור. אנחנו נחיה חיים יותר בריאים מתוך התאיזם. כי הדעת מסבכת אותנו. אז הדעת מעוותת אותנו, למה? כי לא מתאים לנו לחיות באינטנסיביות דתית כל כך גדולה. נוחיות זו כשמתגלמת באותיות ומחשבות היא אומרת אין אלוהים, אתאיזם. ובאמת אין אלוהים בכל הארץ כי בישראל. המציאות המדעית האובייקטיבית תמצא את ערכה רק כפי מידת הצורך, כפי המידה שהצורך סובייקטיבי מתגלה. כלומר הרבה פעמים אחרי שיש עניין סובייקטיבי אז בא אחר כך עניין אובייקטיבי. מובן? אדם מרגיש בפנים משהו לגמרי סובייקטיבי. אבל לא יכול להגיד, תשמע, למה אתה לא מאמין באלוקים? מכיוון שזה מעיק עליי. אחר כך הוא מתחיל לפתח איזשהו רציונל, מתחיל לבנות תיאוריות. אבל זה לא התחיל מהתיאוריות. ומה זה התחיל? מהתחושות. מעיק עליי, מרבית עליי, העולם הדתי. זה כמו חבר'ה אצלנו. פתאום אחד אומר, אני לא מאמין באלוקים, אין אלוקים. נו באמת, פתאום הוא נהיה פילוסוף. קרא את כל כתבי אריסטו, אפלטון, סוקרטס, בלבל במוח. אלא מה? הוא מכל מיני סיבות, יותר נוח לו בלי אלוקים. למה? אולי זה בגלל שזה, יש יותר מדי דרישות דתיות. הוא לא רוצה את הדרישות הדתיות. זה בזה זה מתחיל. עכשיו הוא יגיד, מה, שמה, אני לא רוצה דרישות דתיות, לבורות שאני כן מחויב, אני לא רוצה, אני עבריין, אני לא בסדר. אז מה אומר? לא, אין אלוקים. זה גם פוטנציאל שלנו, אנחנו, כשאנחנו מאמינים, לא קראנו את כל התורים, ולא הגענו לשום איזה מסקנה על הצבא. מצוין. מצוין. אנחנו מאמינים באלוקים, כפי שהרב אומר. בגלל שהאומה הישראלית באופן טבעי מאמינה באלוקים, מרגישה
חיבור לאלוקים, שואפת ליושר ולצדק האלוקי. נכון. זה מי שלא מרגיש, אין לנו סיבה לכל... זה שאלה אחרת, מי שלא מרגיש, כן מרגיש. אחר כך אנחנו נבסס את זה מבחינה פילוסופית ויונית. אבל זה לא שאלה. באמת, מה עושים עם אדם שלא מרגיש? זה שאלה. דיברו על זה קדמוני. אדם ש... שאלה. מה עושים עם אדם שלא מרגיש? מה אני לא מרגיש? פעם אחת שמעתי אחד. יש לו משפחה מפורסמת, אביו רב גדול, אחיו אדם חשוב בציונות הדתית, והוא נשוי לאישה דתייה, מחנך את הילדים שלו לתורה ומצוות, אומר, אבל אני לא מאמין. גם אני לא מאמין, כי אני לא מאמין. זה הכל. לא יעזור בית דין, אני לא מאמין. אבל הציונות הדתית צריכה לחנך לאמונה, וזה לא בסדר שלא מחנכים מספיק טוב. אני המייטיף גדול לעניינים לחיזוק אמוני, אבל אני לא מאמין. לא יודע, גם אם היא יושבת איתי 8 שעות, הייתי מצליח לשכנע. אבל כלל ישראל באופן כללי מאמין. זה הטבע שלנו. לכן אומר הרב, כאשר אתה רואה תהליך אצל אומות העולם, אתה צריך לקחת את העיקרון של התהליך, ולא לחכות אותו, בגלל שיש הבדל באופי שלנו לאופי של אומות העולם. אומות העולם, בזה שהם משתחררים מן הדת, הופכים להיות יותר הם, ואולי יחיו על ידי זה חיים יותר בריאים, כמובן. דתיות במינון יותר נמוך. לא כמו בתקופת השלטון של הכמורה. אבל עם ישראל, ככל שתהיה העצמה של העולם, של החיבור לאלוקים, עם ישראל יחיה יותר את עצמו. כי זה עצמו, כי ככה אנחנו. עצמיות שלנו זה חיבור לאלוקים. זה אחד מהנקודות המהותיות בהבנת עם ישראל. לכן אחר כך הבאתי לכם כמה קטעים. על איך הרב קוק רואה את המהות של עם ישראל, מה ההבדל בין עם ישראל לבין אומות העולם? טוב, הלאומיות באה לתקן את ה... כאילו באומות העולם באה לתקן את הדת ההרסנית? לא, הלאומיות פירושו של דבר לחיות מה שמתאים ללאומיות. אז למה זה באמת מתנגש ככה? מכיוון שהדת לא אפשרה לעמים לפתח את עצמם. תבמם כל מיני דברים, הובילו אותם בכל מיני אפיקים תרבותיים, שלא אפשרו להם לפתח את עצמם. אני מזכיר לך שאחד מהביטויים, ביטוי מונח נרדף לימי הביניים, לימי החושך. האנושות לא התפתחה בימי הביניים. הנצרות עצרה את כל ההתפתחות. עצרה את ההתפתחות המדעית, עצרה את ההתפתחות. הכל, היא יצרה את הכל, כיבדה את הכל. והעמים לא יכלו לפתח את עצמם. ההתעוררות הלאומית זה כאשר העם אומר, אני רוצה לבטא את עצמי, את האופי המיוחד שלי, לתת לזה ביטוי. כלומר, ההתעוררות הלאומית של עם ישראל, אנחנו עושים הארץ שלנו, השפה שלנו, המקום שלנו, לבטא את עצמנו, את הייחוד היהודי. אבל אני, אם זה לא בא לענות על צורך מסוים, אז אני רואה את זה, כאילו זה עדיין יהיה פה חוסר, כי אם אתה פועל פשוט במישור שהזנחת אותו הרבה שנים. נכון. אבל עדיין הצד של הדת לא יהיה, כאילו אם אתה מזניח אותו שוב, אתה עושה את אותו... לא, כי הדת, לא, כי הוא אומר שבאמת, זה חלק מן העמים, חיים דתיים אינטנסיביים לא מתאים להם. לא מתאימים להם. וכשהם מורידים את המינון, זה באמת יותר מתאים. אתה מבין? תאר לעצמך שיש בן אדם שהוא מאוד משכיל, אבל מה שכנע אותו שהוא צריך להיות מתאגרף? כל היום נותן בוקסים לזה כזה
משהו שתלוי על התקרה, נותן ומתאמן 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 ומתאמן. יום אחד הוא מרגיש שבעצם זה לא אני. אני נולדתי להיות משורר, לכתוב שורות, אולי לתת בוקסים. אז יום אחד הוא יזרוק את הכל. זה משהו. כמובן, פעם בשבוע לתת כמה בוקסים זה לא רע. אבל כל היום וכל הלילה בוקסים. שיאבדו בימי הביניים, שיאבדו את ההמונים לדת. מיליון אמונות תפילות, לקחו את כל הכסף שלהם, בלבלו להם במוח. הכל סבב סביב סביב העולם הדתי. ודיכו אותם. השאירו אותם מסכנים, ותמיד בתוך התמונות יש עיקרים רזים וכמרים שמנים. כי הגברים לקחו את כל הכסף לעצמם, והם חיו חיי הוללות תחת מסווה של צדקות מופרזת. הם היו רשאים כל הכל. כן, אני רק מתאר מה שהיה בימי הביניים, שהם שיעבדו את האנשים. העמים לא יכלו להתפתח, בעובדה שזה האנושות תקפה בתקופת ימי הביניים, האנושות תקפה. מה? כי בוודאי שזה הדת, כי זה העולם. יש אחד שפתאום חשב בוקר אחד שאולי שהשמש לא סובב סביב כדור הארץ, אבל כדור הארץ סובב סביב השמש. מה קרה לו? היא לא אותו למוקר. אתה מבין? זה הדת. רק אמרתי שהם היו מושחתים בזה שהם שיאבדו את כולם. אם הייתה דת נכונה, יכול להיות שהכל היה בסדר, וזה לא בעיה שדת נכונה, בעיה שהייתה אינטנסיביות דתית עצומה, שלא אפשרה שום דבר אחר. לא אפשרה. זה כאילו, הכל סובב סביב זה. זה כמו דאעש, זה כמו באיראן, מה שטובים. הכל, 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 הכל סובב סביב זה. זה לא מתאים לחלק גדול מבני האדם. מתאים לכולם לנהוג בשבילה מן הבוקר עד הערב? לפי החרדים כן, על זה מתווכחים, אבל זה בלוף, לא מתאים לכולם, לא מתאים לכולם. מה אתה עושה אם אתה כולם לומדים תורה מן הבוקר עד הערב? תשובה? יהיו בעיות. מה זה בגלל? תורה זה לא אמת? תורה זה אמת, אבל זה לא מתאים לכולם מן הבוקר עד הערב ללמוד תורה. ואם אתה מכניס את כולם ללמוד תורה, אז יצאו לך כל מיני מטורללים וכל מיני הטיפוסים, והכל מתאבד, הכל מסתבך. נכון. אז זה משהו, אני אמרתי שבעיה, אמרתי אינטנסיביות של העולם הדתי. זה הסיפור, אינטנסיביות של העולם הדתי. אבל עכשיו הרב אומר שלי גם ביהדות, זה יכול להיות בעיה של אינטנסיביות. בדברים מסוימים. אבל מה שמבדיל בינינו לבין אומות העולם, שאצל אומות העולם, הצד של החיבור לאלוקים בנפש באופן טבעי הוא מאוד קטן, ובעם ישראל כאומה הוא הרבה יותר גדול. הבדל בין העמים. אז לא חייבים, לא רק אם לומדים תורה כל היום, גם אם לומדים תורה כל היום מחוברים לאלוקים כל היום. מצוות, תרי"ג מצוות, ואצל אומות העולם 7. למה? העדפה מתקנת? בגלל זה יש להם רק 7? לא, כי לא מתאים להם יותר מ7. אולי לא מתאים תרי"ג. זה לא משהו שרירותי. טוב, ליהודים, תן להם 613 עד שיחנקו. לא. לא, כי זה מתאים לעם ישראל, 600 תרי"ג מצוות, כי הנפש שלנו היא יותר מחוברת לאלוקים. כאומה. אצל הרב קוק מדובר על אומה, לא מדובר על יחידים.
חילין זה עוד סיפור. מאומה. טוב, הדברים האלה מפורטים יותר. טוב, בוא נגמור את הקטע הזה, מהות הכפירה, ואחר כך בשבוע הבא נקרא את הפסקאות הנוספות. על כל פנים, למדים אנו. רגע, סיימן, בוא יש לנו עוד 5 דקות ועוד מעט יפלשו לנו לחדר. על כל פנים, למדים אנו, שעל פי ההכרה הפסיכולוגית, פסקה שנייה מלמעלה, נקרא בסדק את הנוכחיות, הזרות, הנוכחיות, האתאיזם, של העולם, מהצורך של המדע, היא לא הרגע של הקיב, בשם שלילה. מבחינה פסיכולוגית, נוכחיות זו, כשהיא מתגלמת באותיות מחשבות, היא אומרת, אין אלוקים. ובאמת, אין אלוקים, הוא יכול להרץ, כי הם באלו ישראל. המציאות המדעית, האובייקטיבית, תמצא את ערכה, רק פעמים הדרך של הצורך הסובייקטיבי מתגלה. זאת אומרת, האידיאולוגיות, הן מתפתחות בעקבות התחושה הסובייקטיבית. וזה תלוי רק באותו המאופנים שיגלה בעולם, יתגלה בעולם השלם והמשוכלל, האופי של ישראל. תמלוך אותה שלם ודרך על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודיך, בירושלים וקודשך, כתוב, תמלוך השם לעולם, אלוקר ציון דור ודור הלויה. סוף סוף, סוף דבר. יכולים אנו להקשיב במנוחה את השלילה העולמית. כלומר, אפשר להדביט בלי להיבעל, מה שישנם תהליכים של אתאיזם בעולם המתפשט על ידי התעוררותם של הנקודות עצמיות של העמים. מתוך שעמים שווים אל העצמיות שלהם, אז הם מנערים את הדת שחנקה את העצמיות שלהם. וככל אשר תוסיף שילה זו להיגלות בכל תנאה, ככל שהעולם יהיה יותר ויותר אתאיסטי, מה זה אומר לעם ישראל? להיות יותר ויותר מאמין. למה? כי ככל שהעולם הוא יותר אתאיסטי, מתוך שיבה אל העצמיות, אז כך גם אנחנו צריכים לשוב יותר ויותר אל העצמיות. העצמיות שלנו זה בחיבור לאלוקים. כך נוסיף אנו לדעת ביותר איך לגלות ברובה את העצמיות שלנו. שמה היא? שישתיה, עדות לישראל, להודות לשם השם. רק יש פה כמה קטעים, גם הקדמה לשבת הארץ וגם מתוך ספר אורות שמדברים על ההבחנה הזאת, על המהות בין עם ישראל לבין יתר העמים, שנים פה זה בקצרה, שם יותר מבואר, ואיזה רשם בשבוע הבא.